גרגמל הפך לאבן. מה מתרחש כאן? מוטב שאלך לראות. סליחה, דרדסים שלי. סלחו לי. סלחו לי. שלום, דרדס סבא. גרגמל ניסה להפוך אותנו לאבן, אבל... התרסיס שלו נשפך עליו. ובאז אז הוא נפח לבנמול... שקט! שקט! הרקעו דרדסים שלי. גרגמל הפך את עצמו לאבן? כן! בואו איתי, דרדסים. לאן אתה הולך, דרדס סבא? לטירת גרגמל. לטירת גרגמל? כדי למצוא שיקוי נגדי. למצוא שיקוי נגדי? למה, דרדס סבא? גרגמל רוצה לחסל אותנו. מפני שאם לא נעזור לגרגמל ולחתחתול דרדסים שלי, כי אז אנחנו לא יותר טובים מהם. או!